התחיל הסרטון. שלום לכולם, כאן עידן ו... אוקיי, מוכן לקפוץ? 3, 2, 1, בום! אני... כן, טוב, זה עוד פרק של... שאנחנו משחקים בשרתי. ולמה אין לנו כל כך הרבה? בגלל שהתוכנה לא מסכימה. מה, אתה יכול להקליט שבוע בלי להפסיק? היא מצלמה? כן. ואיפה אתה? אוקיי, אז וואי, יש כאן איש שישר בונה לאמצע. לא יסכים. אני מפחד. איש וואו, תבנה. לא, איש. אני אשאר עם הנחת הסרטון. לא, איש. לא, איש, אתה לא יכול לפגוע בי, כמו שנייה זל, קופץ ולה בלה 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 בלה. אוקיי, זה לא יגיע לאיש. אבל שאין לי מאה נקיד טלפון. היי, ממה היו עומד? אבל נמר לי
Thank you.
איש הגיע! נשאר לי לבא! איזה מי עולה!
לא, איש יצטרף. כן. אוקיי. למה, מה זה של את הרב? מה זה שלט הסרבר נקרא? כתוב קליק דו דה סרבר האב. איפה אתה? אוקיי, 3, 2, 1 אתה השחקן השלישי ואני השחקן השני. וואריור לקחתי. כאן אנחנו עוד אחד ליד השני. אוקיי. די זה קיצור דרך של BTS. יס. מספיק טוב לך. זה אנגלית. בטעות שמתי לאהבה. איך אני מחווה אותה? ולי גם אין בלו. יופי, עכשיו אין לי מים בגלל שהלאהבה עשה לי. לא משנה, זהו, עליו אתה עושה את זה. לא, בטעות. באתי לאכול את התפוח, וזה נשאר. לא ידעתי שיש קומנט בלוק שכל שם אמרתי את התפוח. כן. זמן לעשות וואט. בוא נראה מה אני מקבל. כתוב פה. לא, אני לא קווייק קראפט, אפילו ש... קווייק קראפט בוט מביא לך 50 פוינט. אבל פיירון.